יצא לכם לראות תגובות ברשת של כל מיני טוקבקיסטים, תגובות לא מכבדות, נקרא לזה בלשון המעטה. זה אומר ככה על ההוא, זה אומר ככה על ההוא. במשנה שלנו אנחנו לומדים, במשנה הראשונה, פרק א', משנה ראשונה, אבו מתונים בדין. מה זה אומר אבו מתונים בדין? אדם יש לו מהירות לשפוט את החבר כזאת ככה במהירות. לא, הוא לא ככה, הוא לא נכון, כן נכון. אנחנו צריכים לדעת מה רבותינו מלמדים אותנו במשנה הזאת. להיות מתון בדין, להבין כל אחד ואחד, אילו אני הייתי במקום שלו, איך הייתי מתנהג, איך הייתי פועל. יש סיפור מאוד נפלא על רבי שלמה קלוגר. בא אליו יום אחד, פועל, משרת יהודי. אמר לו, כבוד הרב, אני משרת אצל אחד העשירים, עשירי העיר, שיש לו מפעל גדול, יקב רציני של ינות. ואני כל פעם שהוא נותן לי כסף, אני חוסך וחוסך וחוסך, ושמתי בארנק, ואני מחביא בין החביות במרתף שם. אף אחד לא יודע. אני באתי היום בבוקר, לא מצאתי כלום. הרב, הלב שלי שבור, תעשה טובה, תנסה למצוא לי את הגנב, מי לקח לי את הדבר הזה? הרב אמר לו, למי יש מפתח למרתף? אמר לו, רק לי ולעשיר. תקרא לו אליי, תקרא לעשיר אליי. הלך, קרא לעשיר, אמר לו, תגיד, שמעת המשרת, נגנב לו הארנק? אמר לו, כן. אמר לו, מי נראה לך שיכול לעשות את זה? כבוד הרב, אני בחיים לא. נכון, רק לי יש מפתח, אני בחיים לא. בטח מישהו נכנס, פרץ, מה נעשה? אמר לו הרב, טוב, אני גם בטוח שאתה לא עשית את הדבר הזה. אבל אני מתאר לעצמי שזה אחד הגויים מהשכונה נכנסו למרתף, פרצו. אז אם אחד הגויים פרץ למרתף, בטח הוא גם נגע בכל היינות. אז כל היין הפך להיות יין נסך. אנחנו חייבים להודיע קבל עם ועדה שאף אחד לא יקנה ממך את היין. למה? כי זה יין נסך. לא, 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 הרב, מה פתאום? חס ושלום. אני אגיד לך את האמת, הרב, היה לי יצר הרע גדול. ככה אמר לו העשיר, היה לי יצר הרע גדול. אני לקחתי את הכסף. הרב לא יתמל לי את כל היין, חס ושלום. כל היין קשר, לא גוי נכנס, אני נכנסתי. אז הרב, אמר לו, הרב, תשבע על הדבר הזה. תשבע שבאמת אתה לקחת את הדבר הזה. וכך היה, הוא נשבע, והרב הציל גם אותו מהיין נסך וגם את אותו יהודי, את אותו משרת שגנבו לו את הארנק. רואים פה מה זה חוכמה של רב, אותנו אומרים, אבו מתונים בדין. כשאתה בדין שופט את אותו, את פלוני, את אלמוני, תחשוב לפני, מה אתה הולך, איך אתה הולך? יכל הרב לבוא וישר לצוק על העשיר, רק לך את המפתח, מה עשית? אנחנו חושדים בך, אז אתה ואתה. לא, הרב עשה את זה בחוכמה. כך אנחנו גם צריכים ללמוד מדרכי אבותינו, איך אנחנו מתייחסים לכל אדם באשר הוא, בחוכמה. בפרק הבא, בעזרת השם, נדבר על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים.